המכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, מדינת ישראל. אהבתי גוברת, רוצה להתבגר במדינה שמתגברת על כל הקשיים בכל המובנים, דואגת לילדים שלה וגם למייסדים, קולטת עלייה, לומדים מניסיון, אז נזכור מה שהיה ונעשה את זה נכון, ניקח אחריות, המדינה הזאת שלנו, לא נגיע לכלום אם לא נזכור מאיפה באנו. דור חדש קורא את המגרש, רובם לא מנוסים מספיק ולב ליבם נרגש, כמהים לשלום, היד כבר מושטת, אבל ב-GPS הם לא יודעים לאן ללכת, אז בוא נצעד צעד צעד ללא פחד, נשיג את כל שנבקש אם נשאר ביחד, נביט למציאות עמוק בתוך העיניים ונבנה עתיד טוב יותר בעבודת כפיים. כפיים, כפיים אמיתי, ולא סדר, ולא דגל ולא העבר מאחוריה, היא צופה אל הבאות. אמיתי, ולא סדר, ולא דגל ולא העבר מאחוריה, היא צופה אל הבאות. העבר מאחוריה, היא צופה אל הבאות. סיפור של גיבור, מי שהוא צבא אדום, מי הלוחות יגבר, מי העיר היום. בת 60 אורחת העיר, ונועלת נעלה, יום גדול ממתין בפתח, זה היום שלה. בת 60 על פי הלוח, אך נשאר המובנים, היא בת 16 בקושי או בת 6 לשלום, ולא, לא התכוונתי למחלף באיילון, עם צפון או דרום או חיפה או תל אביב, מה נהיה מים השיבולים שמסביב? אהבה נגילה וסיגריה ונרגילה, בללייקה, קקלינקה, מקרנה, גסולינה, צ'יליבים, צ'יליבום, צ'יליבים בום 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 בום, תן לבב את המיקרופון ואיזה משהו טוב ילגום על הגל גבעתות סבלימינל, כובשים את המצעדים הם חומני מגדל, ושיר יום הולדת לארצנו הקטנטונת, מגיע למזל טוב כי ימי שנה קידומת, אך אין סיבה לדאגות, 60 זה כולה 6 בשנים של מדינות, אוהב מהלב וכותב לך גברת, אתה אחת ואין לנו אחרת. אמיתי, ולא סדר